אז שלום חברים, מגיע לעוד משלוח, הנה אני אראה לכם מה הגיע בו. אז בוא נתחיל. הגיע בו קופסה כזאת של התולעים המלאכותיות מהסיליקון, ששומרת על הנוזלים שלהם. הנה זה התולעים, השתמשתי בקצת, אז לא רואים הרבה. הנה רואים את הנוזל הוורוד, זה המיץ של התולעים, כאילו זה מה שבריח פטל, כמו שאמרתי לכם. זהו, זה כאילו הקופסה, אין ממש מה להסביר, מיוצר ביפן כמובן. זהו, כך סוגרים את הקופסה. מצד שני, אם אני מתבלבל, כי הצד שני זה של התולעים. טוב, מוצר הבא, קניתי ג'יג די ידוע, יש אותו בהרבה חנויות בארץ, 5 גרם, אבל רואים ממש קטן, של נראה לי, לא זוכר בדיוק את השם של החברה, נראה לי משהו כמו היו בג'קאי, ככה נראה לי. אם אני טועה תתקנו אותי בתגובות, אתם יכולים לתקן אותי. הנה אני אפתח את הקופסה, אני אעשה שנייה סטופ. הנה הג'יג, הנה הוא, 5 גרם כמו שאמרתי. הנה הוא זור בחושך דרך אגב. רגע, אני לא יכול בדיוק להחשיך את זה. טוב, אני אעשה חושך בחדר ואני אחזור אליכם. הנה אתם רואים את הג'יג, לא רואים אותו ממש טוב, רואים אותו בשחור לבן כזה, אבל באמיתי הוא זוהר בירוק כזה. הנה, לא רואים אותו ממש. טוב, זה היה הג'יג. לא רואים ממש בטלפון, אבל זה הבאמתי. לא רואים בטלפון. הנה יש לי עוד מוצר פה שקניתי. יש לי סוג של קייס כזה, איך שנקרא לזה, נגד מים, אפשר להכניס בו טלפונים, מפתחות, כרטיסי אשראי, כסף, כל מיני כאלה. הוא מתאים לטלפונים עד 5.5 אינץ', בא אליו חוט כזה שאפשר לשים פה על הצוואר כאילו. הנה אני אכניס את הטלפון הזה לפה ותראו איך אפשר להשתמש בו. אני אשים שנייה סטופ. הנה הוצאתי את זה, עכשיו אני אראה לכם איך מכניסים את הטלפון. יש פה מגנט כזה, פותחים את זה ככה, עושים ככה. אני עם יד אחת, פשוט קשה לי קצת. הנה אתם רואים, נפתח. עכשיו יש לנו פה סוג של חלון כזה, צריכים גם אותו. הוא קשה עם יד אחת. הנה, הנה ככה. נפתח ככה, נשים סטופ כי קצת קשה. הנה עשיתי את הטלפון פה, אתם רואים יש שליטה גם מהשקית. רואים, עכשיו אני אשים אותו לאקווריום. אם אני אשים את הטלפון לאקווריום, הנה אתם תראו עכשיו, אני מזיז את הדברים פה. מזיז פה את הדברים. הנה, ונביא את האקווריום פה. הנה, נוציא את זה, נשים פה. והנה, כפי שאתם רואים, טלפון שלי. במים.
ויש לי שליטה. אתם רואים? אני אכנס לכם עכשיו למצלמה גם. חכי, צריך להוציא את זה. הנה, אתם רואים? הוצאתי את זה. אני עדיין יכול, כאילו. אני אכנס למצלמה. מסובב. הנה, אתם רואים, מצלם חופשי. מצלם פשוט קצת גרוע, ממש גרוע. זה לא הטלפון שלי. הנה, אתם רואים, אפשר לצלם. הנה, תראו, ניתן ממש לטלפון לשקורים. ממש מגניב. זה מה שנקרא דובדבן שבקצפת, בסרטון הזה. הנה, הקייס, נוציא אותו. הגיע אליו גם חוט כזה, שאפשר לשים על הצוואר. הנה, זהו. ונשאר לנו עוד דבר אחד אחרון, שזה דמוי אחרון, יותר נכון. מסתית פה. נוציא אותו עכשיו. יש לי גם מדבקה. הנה זה הדמוי. דמוי ממש ממש בין הטובים הסרגוסים, טלוויזיות. הנה. 3.5 גרם. יפני כמובן. עושה גם רעש, רעש ממש חזק. כאילו יותר מהפלאפלים הרגילים. דמוי יפה. רציתי להגיד משהו על הטלפון. דרך אגב, הקייס הוא ישראלי, מיוצר בישראל, כאילו. וגם רציתי להגיד לכם שאתמול רציתי לעשות סרטון על בחוף. הייתי אתמול בים, טקתי דגים, ורציתי לעשות סרטון, פשוט לא היה לי טלפון. החרימו לי אותו הורים, אז עכשיו היום הם הביאו לי. ורציתי לספר מה תפסתי. תפסתי סרגוס קטן ששחררתי כמובן כדי שיגדל, וישר אחרי הזריקה, אחרי ששחררתי את הסרגוס, ישר על הזריקה הראשונה אחרי ששחררתי, תפסתי מרמיר, מרמיר אחד גדול, בין הגדולים שתפסתי. הוא היה, תראו את היד שלי, הוא היה עד, הוא היה יותר גדול מהיד שלי, אוקיי? הוא היה איזה 20 סנטימטר, בדקתי, יותר גדול מ-20 סנטימטר, שזה ממש מרמיר ענקי. גם כשמשכתי אותו לים, היה כיף להוציא אותו, כי הוא נתן מלחמה. מלחמה כאילו יפה לדג הזה. לא ציפיתי שהוא יהיה כזה קטן, ציפיתי שהוא יהיה, כאילו, הוא לא קטן, היה גדול, אבל ציפיתי שזה יהיה משהו כמו גומבר באותו גודל, משהו כזה. כי גם כשמשכתי אותו, כשהוא היה קרוב לחוף, הוא התחיל כמו לקפוץ כזה מהמים. ממש יפה. זהו. זה הסרטון, מקווה שנהנתם. תנו בבקשה לייק, תביאו סאב. זה מאוד יעזור לי. ממש יעזור לי. ונתראה בסרטון הבא. ביי.